הזה, זה עניין ראש השום של הרב. נזכר בהפתק, שאני יש לי ידיעות בגיל ין ראשונה, יותר מכל רואיות. I'm gonna be your man.
יש עוד נחמן? נעמה. אני המלך, מכיר אנשים המלכה ולזה. מתי אתה מגלה לכולם? שכולם ידעו שאתה המלך, וכולם מקבלים שאתה המלך. ככה יהיה. שיח רבנו יבוא לפה, לא? רבנו יבוא, יבוא, יבוא.
מחל, הוא נמצא בעולם. Ha, ha, ha.